שלום, כאן דוקטור יצחק דרימר. פעם שעברה דיברנו על העלאה של הרמה החיסונית, אנחנו הולכים להמשיך את המגמה. איך אנחנו מעלים על רמה חיסונית אחרי שכבר היה לנו דיון נניח עם לימון, מים, סודה לשתייה, מזונות שהם בסיסיים למשל. אז אנחנו עכשיו הולכים לחשיבה. כולם אומרים לכם, חבר'ה, חשיבה יכולה לשנות המערך החיסוני שלנו? כן, בהחלט. כי חשיבה הולכת עם גלי מוח במערך הורמונלי. בואו נסתכל על משהו. אם אני הולך לחשיבה של סטרס, פחד, חרדה, אי ודאות, למשל, כל הנגזרת הזאת תוביל לאיזשהו גל מוח מקביל ש... הגל מוח הזה יהיה הרפרזנטציה של הסטרס, פחד, חרדה או אי ודאות. הגל מוח הזה תהיה לו מקבילה כימית, מה שנקרא הורמונלית, שתייצג את האי ודאות, חרדה, פחד וסטרס. ואז הגוף שלנו יהיה במגמה של בריחה, הגנה, הישרדות, המערכת החיסונית זזה הצידה. היא לא מקבלת מקום. ואז המערך החיסוני שלנו יורד. הופך להיות פחות פוטנציאלי ואנחנו הופכים להיות יותר פגיעים. אז אנחנו רוצים לשים לב למה שאנחנו שומעים. לאיך אנחנו מנהלים את החשיבה שלנו. האם החשיבה שלנו תהיה בונה? או האם החשיבה שלנו תהיה הורסת? למרות מה שאנחנו שומעים בכל מיני וריאציות בחדשות והלאה. אז עכשיו. אם אנחנו נכנסים לחשיבה בונה, המערך הגלי מוחי שלנו משתנה. ובעקבותיו המערך הכימי-הורמונלי הופך להיות בונה, מגן, ואנחנו הופכים להיות הרבה יותר עמידים. כי שהגל מוח הזה משתנה והוא מכניס יותר שקט. למרות מה שקורה בחוץ, ההורמונים, הרגשות והתחושות שלנו משתנים, ואז המערך החיסוני שלנו עולה. וכך רק על ידי חשיבה, אנחנו יכולים לשחק בין גלי המוח לבין סטרס, פחד, אי ודאות, חרדה, לבין שקט, ידיעה שדברים מסתדרים, ביטחון עצמי, ואז המערך ההורמונלי משתנה, משחרר יותר סרטונין, יותר דופמין, יותר אוקסיטוסין, מפסיק נורפינפרין, מפסיק את הדברים שפוגעים בנו לטווח ארוך, מכניס את הדברים שבונים אותנו לטווח קצר ולארוך, ומעלים את הרמה החיסונית שלנו, ואז אנחנו הופכים להיות לא פגיעים, או פגיעים מעט מאוד, וגם אם נפגענו, אנחנו מחלימים מהר מאוד. כך שחשיבה מאוד מאוד חשובה בצד של העלה של הרמה החיסונית שלנו. כי כך זה עובד. אם יש לכם עוד שאלות, אם יש לכם עוד הערות, נשמח לעזור לכם. כאן דוקטור יצחק דרימר, תודה רבה לכם.